ולוגמס יום 30. וואו, זה אחד לפני האחרון. נכון. האחרון שיעלה השנה. וזה מטורף. אשכרה. הוולוג של 31 יעלה כבר בראשון לראשון. בדיוק. והוא יהיה הוולוג הראשון לשנות 2022. וואו. אני כאילו לא יודעת מה להגיד, אין לי מילים. לא, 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 לא. אני... כל הכבוד, מלכה. היי, ניקיטה, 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 וואו. ניקיטה כבר בעבודה, ואני כזה, אתם יודעים, תוך כדי מסדרת לי את החדר עבודה, טרילילית, רללה, הכל רגיל עד כאן. אני אומרת, טוב, אני כאילו ארים את זה מהרצפה, אני לא מבינה למה ניקיטה שם את זה כאן, ואז אני אומרת, רגע, אתם זוכרים את הוולוג הקודם שסיפרתי לכם שניקיטה איבד את הארנק שלו וליטרלי בזבזנו מלא שעות על לחפש אותו? אני גם בדקתי כאן בתיק שהארנק לא נמצא, והוא גם בדק. אמרתי, רגע, כשהוא הלך לחדר כושר הוא לוקח איתו מגבת, מה הסיכוי שבטעות הוא הכניס את הארנק לבפנים או שזה יתבלגן? בלגן לו. תנחשו מה? אני צדקתי. כן, ניקיטה? כן? איך לא חשבתי על זה אתמול? אני ליטרלי פתחתי את המגבת, ממש עד הסוף. בום! מה אני רואה? הנה הארנק שלך, ניקיטה. לא, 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 זה לא אמיתי. תחשבו על זה שהוא ביטל כבר את כל הכרטיסים, וחלק מהכרטיסים הוא כבר חידש. הלו. מה קורה, ניקיטה? מה נשמע? תגיד, כשחיפשת את הארנק שלך, אתה חיפשת גם בתוך המגבת בתיק השחור? אל תגיד לי שהוא שם. כן, זה ליטרלי פה. וואו. כן. טוב, תודה. אחלה, מעולה, תודה רבה. טוב, ביי. אין עליי, ביי ביי. אין, מזל שיש אותי. באמת אני מאמינה שהכל לטובה. יכול להיות אפילו שהכוס שהפכתי היא זאת שעזרה. אז תהיו אופטימיים, כי דברים טובים קורים מתי שצריך לקרות. מה בא לי לאכול? אני לא יודעת. נסו לנחש מה אני מכינה. רמז, אני מכינה את זה הרבה. זה מתוק. זה מתאים לארוחת בוקר. ואל תרמו. אני אוהבת אחרי זה לראות את התשובות שלכם, אם צדקתם או טעיתם. מבשלים ממיכל! וואו! אני עושה. או, אופה, לא, לא, לא. זה היה לו חכם מצידי. לכלכתי קצת. אחרי שאני אסיים לאכול, אני אחבס את המפה הזאת. אני הולכת לאכול את זה, לא משנה מה. המפה נקייה, ככה שיש את החוק השלוש שניות, אם אתם מכירים. סורי אם זה מגעיל מישהו. מושלם. מה אתם אוהבים על הפנקק שלכם? אני אוהבת סירופ מייפל וחמאה. אז הפעם האחרונה בערוץ הזה, תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם עד הירח וחזרה. Love you guys. יו. ביי. ראיתי עכשיו את הוולוג האחרון של אשלי, ווואלה זה עצוב, כאילו, כמו שאומרים, לכל התחלה יש סוף, ומן הסתם גם לכל סוף יש התחלה. אני די בטוחה שרובכם מכירים את אשלי, היא בין היוטיובריות של יוטיוב ישראל. היא החליטה אחרי עשור, וואו, 10 שנים זה מלא, לסגור את הערוצי יוטיוב שלה, ובתור יוצרת תוכן זה מאוד נוגע בי. האמת שהיא יצאה ממש במקרה שפינת הוולוגמס קשורה אליה. הסרטון שהיה בפתיח הקודם של ולוגמס, אני מאפרת את אחותי לתחרות של AWB מייקאפ, שהאמת שזה הסרטון השני שעלה לערוץ הראשי שלי, ובתכלס זה גם הסרטון הראשון שבעצם העליתי שאני מדברת למצלמה, מציגה את עצמי פעם ראשונה. היי אנשים, מה קורה? אני מיכל וזאת סיוון אחותי, והסרטון הזה מוקדש לתחרות של אשלי. זה עושה לי קווץ' בלב. גם הפעם הראשונה שהתעסקתי באיפור,
וואו, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. לדבר על זה, זה חתיכת זריקת נוסטלגיה. זה מזכיר לי מאיפה באתי, ואת המקום שלי, ולמה התחלתי. אגב, מי שצדקה, קוראים לה עמית וקרת. אני הייתי באמת בין הצופות הראשונות של אשלי, פתחתי את הערוץ שנה אחריה, ובאמת היא נתנה לי מלא השראה, והיא בין היוטיוברים שלימדו אותי איך להתאפר בסרטוני איפור. אני זוכרת שהיא עשתה תחרות איפור בערוץ שלה, וממש רציתי לזכות בפרס שהיא גרילה, שזה גם איפור מאוד שווה. באותו רגע כזה אמרתי לאחותי, בואי אני אאפר אותך, נעלה איזה סרטון ליוטיוב, כי במילא תכננתי להמשיך לעלות עוד סרטונים ליוטיוב ולהפוך להיות ביוטרית כזה. נראה לי אני גם היחידה שהשתתפה בתחרות, כי אז לא היה הרבה קהל כמו היום. מי שראה את הסרטון הזה, אני חסרת ביטחון ברמות, אני לא חושבת שערכתי את זה. שומעים אותי כזה מתנשפת מרוב התרגשות ולחץ, ואיפרתי את אחותי מזעזע, וזכיתי בתחרות, והלכתי גם למפגש הראשון שלה אי פעם. ותחשבו על זה שאז אני הייתי צופה, עדיין לא הייתי יוטיוברית קבועה. היו לי כמה סרטונים, ולא היה לי מושג שבעוד כמה שנים אני והיא נצלם ביחד סרטונים. זה היה ממש סגירת מעגל לעשות איתה שיתוף פעולה. בהתחלה היינו כזה צופה ויוטיוברית, ואז נהפכנו לקולגות, שתי יוטיובריות, שזה משהו שבכלל לא חשבתי שיקרה, כי לא חשבתי גם שאני אגדל ביוטיוב. זה פשוט מדהים אותי לראות איך גדלתי איתה עם השנים. גם ראיתי אותה גדלה לאט לאט ברשתות והופכת להיות מעצמה מטורפת. זה פשוט עצוב לי שפרק כזה נגמר. מצד שני אני אומרת, וואו, היא הולכת להגשים עוד חלומות וצריך להתקדם בחיים, אי אפשר כל הזמן להישאר באותו מקום. ברגע שאתה ממצא משהו, אז עדיף כאילו שתמשיך הלאה. כמו שאמרתי לכם, אם מתישהו אני לא אהנה מלייצר סרטונים או כל סיבה אחרת, אז אני אפסיק. צריך לעשות בחיים מה שאתה אוהב, ולא לנסות לספק אנשים. למרות שאני כן בן אדם שמאוד אוהבת לרצות אנשים, אבל עדיין. באמת שהיא השאירה כאן חותם ענק ביוטיוב. אני באמת תופסת ממנה ברמות על זה שהיא הצליחה גם להיות יוטיוברית, ויוצרת תוכן בעוד פלטפורמות, וגם להיות אימא לילדים, וגם לנהל עסק מצליח של איפור. זה וואו. ברור שהיא ממשיכה ברשתות אחרות, אבל עדיין זה מבאס שביוטיוב לא. זה כאילו סגירת פרק לכל היוטיוב של פעם, כי אנחנו ממש בין היוטיובריות הראשונות, ותכלס היא לא היחידה שמפסיקה ביוטיוב, יש עוד המון יוטיובריות אחרות שהפסיקו לעלות סרטונים ליוטיוב, חלק מהיוטיוב של פעם, חלק מהיוטיוב של היום, וזה מבאס אותי, כי אני מרגישה שהפלטפורמה שאני הכי אוהבת בעולם מתה. למרות שאני כן בקשר עם הרבה מהם, חלק מהם חברים מאוד טובים שלי, אבל לא יודעת, אני מרגישה שהקסם נאבד, כי זה לא יהיה אותו דבר, והאמת שזה כבר לא אותו דבר הרבה זמן. שום דבר לא לנצח בסופו של דבר. וואי, אני מרגישה כאילו אני מקליטה לכם פודקאסט. אם תרצו אני אעשה על זה פרק שלם. זה לא שקר שיוטיוב לאט לאט דואך ופחות אנשים צופים ביוטיוב. אני באמת מודה כל יום על זה שאתם צופים, כי הכמות צפיות לדעתי מטורפת. כל הזמן יוצרי תוכן שואלים אותי, מה מיכל, זה לא מפריע לך שיש לך פחות צפיות מפעם? ממש לא, כאילו בעיניי זה מלא מה שיש לי עכשיו. נכון, פעם היה יותר, אבל גם היום זה מלא. באמת שאני מאוד אוהבת את הטיק טוק, אבל אני עדיין אוהבת את יוטיוב הרבה יותר, כי יוטיוב זה הבית שלי. תחשבו על זה שאם פעם יוטיוב היה הדבר, אז היום זה טיק טוק. היום רוב הקהל בטיק טוק, ובגלל זה גם הרבה אנשים יוצרי תוכן מעדיפים להפעיל בטיק טוק ולא ביוטיוב. תמיד שאני שואלת אותם למה לא יוטיוב, אז הם אומרים כי זה קשה, כי אני לא יודע לערוך, כי זאת מלא עבודה. כל אחד והשיקולים שלו, בסופו של דבר אני מבינה את זה מאוד, זה באמת לא קל. בכל תקופה יש משהו אחר שפופולרי, דברים משתנים בחיים, ומה שהיה פעם פופולרי היום הוא כבר לא פופולרי. אני אמשיך להישאר ביוטיוב, לא משנה כמה זה פופולרי או לא, כל עוד כיף לי אז למה לא. אבל מן הסתם אני יודעת שיום אחד גם אני לא אהיה כאן יותר. זאת מחשבה שאימאלה לא בא לי לחשוב עליה. זה גם למה מאוד הצלחתי להתחבר למה שאשלי אמרה, כי הבנתי את זה. עוד תקופה נגמרת, מן הסתם עדיין יש הרבה יוטיוברים שמפעילים, אבל פעם היינו הרבה יותר. הייתה קהילה ענקית של יוטיוברים ויוטיובריות, ו היינו כל כך מגובשים. עכשיו זה כזה נעלם, אני מרגישה כאילו כולם עוזבים אותי. בסופו של דבר אני מייצרת את התוכן לכם, לא לאותם יוצרי תוכן. אבל עדיין זה היה יכול להיות הרבה יותר כיף אם היינו קהילה יותר גדולה, אם היינו כזה כמו פעם מפגשים, שהיה פעם את המפגשי גוגל, והיום יש מפגשי טיק טוק. אני גם חברה של המון טיק טוקרים, אבל אי אפשר להשוות את זה ליוטיוב בשבילי. אני לא יודעת מה יהיה בעוד כמה שנים, יכול להיות שזה ישתנה שוב. האמת זה מפחיד אותי לדעת מה יהיה. תמיד יש לי חששות בראש על מה המשך ומה יקרה, וכאילו
לא רוצה. אבל כמו שאני אוהבת להגיד, אין מה לבכות על חלב שנשפך. ככה זה החיים. בסופו של דבר, זה רק רשתות חברתיות, והחיים הם מעבר למסך, וזה הרבה יותר חשוב. זה מה שאני תמיד מנסה להזכיר לעצמי כשאני מתבאסת על איך הכל משתנה. כי אתם יודעים, אני גדלתי ביוטיוב מגיל 18 עד גיל 27, מעלת החיים שלי לכאן. וזה סוג של שוק כל הזמן לראות איך הכל מתהפך. אנשים עולים, אנשים יורדים, אנשים חדשים, אנשים ותיקים. התכנים משתנים, ואני משתנה. היוטיוב משתנה. אני לא יודעת מה אני אעשה כשאני אפסיק להיות יוטיוברית. שאלת חיי. וואי, זה מה זה סגירת מעגל? כל הוולוגמס הזה. אני הכי לא התכוונתי שזה יצא ככה, אבל עכשיו שאני חושבת על זה, פינת הוולוגמס היא על יוטיוב של פעם. עשיתי את זה לא במודע. עשיתי את זה כזה סתם, רציתי כזה לעשות פינה נוסטלגית. ולא ידעתי כמה שזה כל כך מפריע לי, כמה שזה כל כך בראש שלי, ועכשיו אני מבינה כמה שהיה חשוב לי לא רק להעלות לכם נוסטלגיה, אלא גם לפרוק הכל ו... כאילו להסתכל לאחור ולראות את כל הדרך שעברתי. אם ראיתם גם את ולוגמס של שנה שעברה, איזה קונספט של פתיח יותר אהבתם? את הפתיחים עם הדובי או את הפתיחים של יוטיוב של פעם? אני נראה לי את יוטיוב של פעם. אופללה, רגע, ניקיטוש הגיע. היוש, ביוק דיברתי למצלמה, כרגיל, לא כזה מפתיע אותך. אני ממש אשמח שאם באמת הקשבתם לכל החפירה שלי והגעתם עד לכאן, אז תגיבו, הקשבתי לך. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ותרצו לראות עוד, כי 2022 הולכת להיות פצצה. בדיוק. תירשמו לערוץ? בדיוק. תפעילו פעמון, תנו לייק לסרטון הזה, זה עוזר לקדם סרטונים. מקווים שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי. לא לשכוח לחייך. לחייך. לא לשכוח. ביי.